צהריים טובים. צהריים טובים. הבוקר את שרת המשפטים, כיהנת עד לפני מספר חודשים. מה דעתך על הדיון שנערך היום בבג"ץ על הטלת המנדט על נתניהו להרכבת ממשלה לאחר הבחירות? בג"ץ לא קיבל החלטה, ונראה שבג"ץ לא כל כך רוצה להתערב בסוגיה הפוליטית הזאת. בג"ץ לא צריך להתערב בסוגיה הפוליטית הזאת, ומהיכרותי את הנשיאה, שהיא אישה מאוד רצינית ואחראית, אני לא חושבת שהם יתערבו. זה נושא שהוא פוליטי ציבורי, הוא לא משפטי. העתירה הזאת צריכה להידחות על הסף. מה גם שבעצם כל חוקי היסוד נוגדים את העתירה. יש את חוק יסוד הכנסת שמאפשר לחבר כנסת להיבחר עד שהוא לא הורשע בעבירה שיש עם הקלון. חוק יסוד הממשלה שמאפשר לראש ממשלה לכהן עד פסק דין חלוט. ויש את חוק יסוד נשיא המדינה שראיתי שבדיון השופט מלצר התייחס אליו. לנשיא המדינה בעצם יש חסינות מביקורת שיפוטית. ולכן את ההחלטה שלו אי אפשר לתקוף בבגץ. ושיקול הדעת בהרכבת הממשלה הוא שיקול דעתו בלבד, על סמך כמובן מישהו יחשוב שיש לו את הסיכוי הרב ביותר להקים ממשלה. ולכן אם משקללים את חוקי היסוד, מבינים שאין כאן שום מילה להתערבות של בגץ, אני חושבת שזה גם מעשה שהוא לא שפיט. כמו שאני אומרת, אנחנו נמצאים בשדה הפוליטי והציבורי, ובעצם עכשיו אנחנו שוב לקראת לצערי מערכת בחירות שלישית והציבור יכריע. אבל את לא חושבת שמן הסתם בג"ץ יידרש לסוגיה הזו לאחר הבחירות? החלטות הנשיא הן לא שפיטות, אבל לא חושבת שהציבור צריך לדעת אם ניתן להטיל על ראש הממשלה בנימין נתניהו לאחר הבחירות בכלל את המנדט לנוכח הגשת כתב האישום? תראה, אני חושבת אנחנו עוד לא יודעים מה תהיה הפסיקה של בג"ץ, אבל לפי הערכה שלי, אני כתבתי מאמר בעניין, התבטאתי הרבה בעניין, זה נושא שבגץ לא יתערב בו. אנחנו נסיים את הבחירות עם התוצאה שנסיים אותה, הנשיא יקרא לראשי הסיעות להתייעצות, והוא יחליט על מי להטיל את הרכבת הממשלה ומי יקבל את המנדט. בגץ גם בשלב הזה, להערכתי, לא יתערב. ראש הממשלה בנימין נתניהו צפוי להודיע עד מחר ככל הנראה על בקשתו לחסינות מהכנסת. בספטמבר את אמרת לפני הבחירות, נשקול הכל ונחליט לפי טובת ישראל. עכשיו, אחרי שקראת מן הסתם את ההמלצות של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, מינוי שלך ושל נתניהו, האם את חושבת שצריך לתת לו חסינות? זו שאלה באמת מאוד מורכבת. יש בעצם שתי אפשרויות. אם נתניהו יקבל את המנדט להרכיב ממשלה ויצליח להרכיב ממשלה, הוא יכול על פי החוק או לנהל את המשפט עד פסק דין חלוט ובעצם להוכיח את חפותו בבית המשפט, או לבקש חסינות מהכנסת. יש עילות שונות לבקשת חסינות, ואם הוא יחליט לבקש חסינות ואנחנו נגיע למצב שבו אנחנו צריכים להכריע בסוגיה הזו, זו סוגיה שהיא מאוד רצינית ויכולה שוב להשפיע על כל בעצם השלטון במדינת ישראל, אנחנו נשמע את הצדדים, גם את הטענה שלו, מדוע הוא רוצה חסינות, אם הוא ירצה, וגם את הטענה שמנגד, מדוע לא נכון לתת לו חסינות, נקרא היטב את החוק ונכריע. אני חושבת אבל סביר שציבור... להניח, מה דעתך? סביר להניח שתתמכו בזה. אני חושבת, אני לא יודעת עוד, אני חושבת שציבור הבוחרים שלנו צריך לסמוך עלינו, שאנחנו נקבל את ההחלטה הנכונה והטובה, לטובת מדינת ישראל, וניקח בחשבון את שלל השיקולים. כשרת המשפטים לשעבר, סוגיה שעכשיו תידון כבר מחר ככל הנראה בכנסת, זה האם להקים ועדת כנסת עכשיו ולתת לסמכות להכריע בחסינות של בנימין נתניהו, בהנחה שהוא אכן יודע היום שהוא מבקש את החסינות. האם לדעתך צריך להקים עכשיו ועדת כנסת לעניין הזה, ולא לחכות עד יוני כשתוקם, אם תוקם קואליציה לאחר הבחירות, ואולי אפילו עד ספטמבר, יהיו עוד בחירות? מכיוון שרשמית הכנסת התפזרה, אני כן חושבת שנכון לחכות לכינונה של הכנסת החדשה, אבל זו צריכה להיות החלטה של חברי הכנסת. אני שמעתי היום שיש כאלה שרוצים לפנות ליועץ המשפטי של הכנסת, שהוא ימנע את הקמת הוועדה. אני לא חושבת שזה צריך להיות עניינו וסמכותו. מי שצריך להכריע בסוגיה הזאת הם חברי הכנסת.
הכנסת היא הריבון, היא יכולה לקבל את ההחלטות שלה ולנהל את עצמה. אני חושבת שנכון יותר לחכות לכנסת הבאה. אבל אז לפחות יחכו עוד חצי שנה עד מאי יוני אם תוקם קואליציה, ואם לא עד ספטמבר, אוקטובר. תראה, אני באמת רוצה להאמין שזו מערכת הבחירות האחרונה לארבע שנים הקרובות. אנחנו בכל אופן, ככל שזה תלוי בנו, נעשה כל מה שאפשר כדי שתוקם ממשלה. דרך אגב, אני גם באמת, אנחנו בכלל בימין החדש, עשינו כל מה שאפשר כדי שלא נלך לבחירות, בין אם זה ישבתי שעות רבות עם אביגדור ליברמן, וכן ניסיתי לשכנע אותו להצטרף לממשלת ימין, ישבתי עם בני גנץ והסברתי לו שממשלת האחדות זה מה שנקרא דיל טוב עבורו, אני בטוחה שראש הממשלה היה מקיים את הרוטציה ומתחלף אחרי חצי שנה, אני גם אמרתי לו שאנחנו נהיה ערבים, לקיום הרוטציה, ואני חושבת שחבל מאוד שכחול לבן בחרו בבחירות ולא בהקמת ממשלה. תכף נגיע לפוליטיקה, אבל כשהיית שרת משפטים, את הכרת את מערכת אכיפת החוק די מקרוב. לא שמענו אותך מסתייגת מהביקורת של נתניהו על מערכת אכיפת החוק, שהאשים את המערכת באכיפה בררנית, בתפירת תיקים, בלחקור את החוקרים. איך את מרגישה עם האשמות הללו? קודם כל, אם לא שמעת, אז כנראה... נגיע לאפי נווה. אם לא שמעת, אוהבים פה את הג'וסי סטאף, אם לא שמעת, כנראה שלא הקשבת, כי אני דיברתי על זה הרבה פעמים. כשאני לקחתי תפקיד שרת המשפטים, הזהירו אותי, גם פוליטיקאים וגם סנגורים, שיתפרו לי תיק. ככה אמרו לי, תשמעי, זה ברור שאת באת לשנות, את מהימין, בטח יתפרו לך תיק, לא כדאי לך לקחת את התפקיד. ואני אמרתי, אני לא מאמינה בזה, אני לא מאמינה שבמדינת ישראל תופרים תיקים, לקחתי את התפקיד וסיימתי אותו בשלום. אני חושבת, אני אמרתי את זה הרבה פעמים, לא תופרים תיקים, אבל כן צריך להיזהר לא לעשות פליליזציה להליך הפוליטי. ההליך הפוליטי זה הליך של תן וכך הרבה פעמים, ומנסים הרבה פעמים להציג דברים לגיטימיים ופוליטיים באור לא בסדר או פלילי, ומזה כן צריך להיזהר. הפרקליטות צריכה מאוד מאוד להיזהר מתהרנות יתר. ואחרי הדברים האלה, שרבים בוודאי מסכימים איתך, מה דעתך על ההתקפה של ראש הממשלה, על הפרקליטות ועל מערכת אכיפת החוק בעניינים האלה? אני הסברתי, אני לא חושבת שתופרים תיקים, אני חושבת שכן יש תהליך שהוא מסוכן, שעושים פליליזציה להליכים פוליטיים. ועצם העובדה ששרים היום, אתה יודע, דיברו איתי, כן, כשהייתי שרת משפטים, שרים וגם היום מפחדים לזוז במשרדים ולקבל החלטות מחשש של מרית עין או של שיחפשו ויחטטו והכל נראה היום עקום ולא טוב, זה משתק את המערכת. דברים שבעבר היו סופר לגיטימיים, היום כבר לא עושים, ולא כי הם פליליים, חס וחלילה. דברים פליליים בוודאי לא צריך לעשות. אבל האווירת הלאום הזאת כן יוצרת שיתוק. איך הגבת כשראית את הפסיקה של מני מזוז מבית המשפט העליון שלא לאפשר את כניסתה של אורלי בן עמי גינסבורג כממלאת מקום פרקליטת המדינה? אני חושבת שבגץ לא היה צריך להתערב. ההחלטה הזאת של שר המשפטים, ככל שהיא לא סטנדרטית, היא בוודאי סבירה. סך הכל אורלי בן ארי היא עבדה בפרקליטות הרבה מאוד שנים, התמודדה כמה פעמים לתפקיד בכיר של פרקליטת מחוז. אני חושבת שהיה צריך לאפשר לשר למנות אותה, היא בסוף בעצמה בחרה לא לקחת את התפקיד, עכשיו בינתיים מחכים. דיברנו על בגץ בקדנציה היוצאת, עוד שהיית שרת משפטים, היו רעיונות והצעות לחוקק את חוק פסקת ההתגברות, שיאפשר לכנסת לחוקק מחדש חוק שנפסל על ידי בגץ. אם נתניהו ישיג 61 מנדטים וקואליציה, את תתמכי בחוק פסקת ההתגברות בקדנציה הבאה? אני קידמתי את זה, אני קידמתי כשרת משפטים את חוק יסוד החקיקה, שאומר מצד אחד שנותנים לבגץ סמכות לפסול חוקים, כי הרי בגץ לקח את הסמכות, הסמכות הזאת מעולם לא ניתנה לו באופן מפורש, אז מצד אחד נותנים לבגץ את הסמכות לפסול חוקים ברוב מסוים, מצד שני מאפשרים לכנסת להתגבר, מה שנקרא, על פסיקת בגץ, ויוצרים איזשהו דיאלוג בין הכנסת לבין בגץ.
אני ניסיתי לקדם את זה בכנסת הקודמת, סיעת כולנו אז התנגדה. אני חושבת שאם נצליח להגיע לאיזשהו נוסח מוסכם, זה דבר שרק יעשה טוב ויעשה אחת ולתמיד סדר ביחסים בין הרשויות. אז בואי נדבר על אפי נווה, ראש לשכת עורכי הדין לשעבר, היה לך שיתוף פעולה פורה איתו בוועדה למינוי שופטים, הוא פקד המון אנשים לבית היהודי. לצערי הוא לא פקד המון, אבל כן. ניסה לפקוד. אבל הוא היה איתך בקשר בעניין הזה. השאלה אם את תומכת בהסרת צו איסור הפרסום הקשור להתכתבות שלו עם השופט X, ומה דעתך על כל הפרשייה הזאת? תראה, צריך קודם כל להבין ששורש הפרשייה הזאת הוא במעשה פלילי חמור. פריצה לטלפון סלולרי של אדם, סתם כי בא למישהו או הוא לא בא טוב למישהו, פריצה לטלפון סלולרי של אדם ובטח פרסום החומרים שנמצאים בטלפון, זה עבירה פלילית חמורה, עבירה לחוק, החוק להגנת הפרטיות 5 שנות מאסר, חוק המחשבים 5 שנות מאסר, האזנת סתר. תאר לך שאתה מסתכסך עם שכן שלך ואתה מחליט, בא לך לפרוץ לו לטלפון, לראות מה יש לו. זה נראה לך הגיוני? זה מוביל לאנרכיה. ולכן בוודאי הפרקליטות צריכה לאכוף דבר כזה. סליחה. דקה, תכף אנחנו יתגיע גם לשדה התעופה. מבטיחה שאני אענה שאלה שאלה. בוודאי כן. עצם המעשה. רבותיי, תכף תשיב על כל השאלות על אפי נווה. כן. בואו ניתן לה להשיב לאיילת שקד. כן. בוודאי עצם המעשה הוא מעשה חמור, והפרקליטות צריכה להגן על אזרחי המדינה ולמנוע אנרכיה, כי אם לא יטפלו בזה, אז כל אחד ייקח את החוק לידיים. אתה תפרוץ לבית של השכן שלך, את תפריצי לטלפון הסלולרי של חברה שלך כי לא בא לך בטוב. מה זה הדבר הזה? אז זה נושא אחד. עכשיו לעניין ההתנהגות של אפי נווה. שנייה. עכשיו, עצם הנושא שנמצא בחקירה וכבר הומלץ להגיש כתב אישום, אני נתתי עדות בפרשה כמו כל חברי הוועדה לבחירת שופטים, ולכן אני בוודאי לא אתייחס לנושא הספציפי הזה, מה גם שכל החומרים בטלפון הם תחת צו איסור פרסום, אז אנחנו לא נתייחס לחומרים האלה. אני כן יכולה להגיד לכם שאת העבודה בוועדה לבחירת שופטים עשינו בצורה טובה ומקצועית. כבר 70 שנה המבנה של הוועדה עובד על הסכמות, או במילה פחות מכובסת, דילים, תלוי איך אתם רוצים לקרוא לזה, הסכמות בין הפוליטיקאים לנשיאה ולשופטים, בין הפוליטיקאים ללשכת עורכי הדין, בין לשכת עורכי הדין לנשיאה, ככה זה עובד. בחרנו מועמדים טובים ומעולים, 334 שופטים מתוך 750, 40% מבית המשפט העליון, ואני יכולה להגיד לכם שהיו פעמים שאחד מחברי הוועדה רצה למנות מועמד שאנחנו האחרים חשבנו שהוא לא ראוי או לא ראויה, והם לא קודמו או לא מונו. סך הכל רוב השופטים מונו פה אחד בגלל ההסכמות שהגענו אליהם, ואני חושבת שהתהליך היה טוב ונכון. זאת אומרת, את לא מצטערת על הדילים שלך עם אפי נווה בוועדה לבחירת שופטים בקדנציה שהיית שר משפטים, לא למרות אני... שעכשיו נחשפנו לחומרים לא, שלא ממש, היינו מודעים. לא, אני ממש לא מצטערת, הייתי עושה את אותו דבר, עם, את אותו דבר בדיוק. צריך להבין, במשך המון המון שנים, לשכת עורכי הדין הייתה בשותפות עם השופטים. וכשיורי גיירון, שהיה יושב ראש לשכת עורכי הדין, אחר כך נחשד בשוחד, אף אחד לא פצה פה ולא בא בטענות לשופטים. למה? כי זה היה נוח למערכת. השופטים ולשכת עורכי הדין הצביעו ביחד. אז אני באתי ושיניתי את המאזן, נכון, עשיתי איזשהו שותפות עם לשכת עורכי הדין, וכמו שאמרתי, דרך אגב, ברוב המקרים עבדנו גם בשותפות עם השופטים, והגענו לתוצאות יפות מאוד. והייתי עושה את אותו דבר עוד פעם. עוד שבועיים מגישים את הרשימות לוועדת הבחירות המרכזית. מה יקרה עם הימין החדש? את חוששת שאולי, אחד, האם תרוצו עם בצלאל סמוטריץ', ושתיים, אם את לא חוששת שהבית היהודי המאוחד לא יעבור את אחוז החסימה? ראשית, אני רוצה להבהיר, בלי הימין החדש לא תהיה ממשלת ימין. אני כאשת ימין אידיאולוגית, אתה חושב שזה מצוין, אני חושבת שזה רע, כל אחד, תצביע למי שאתה רוצה. אני חושבת, אני כפוליטיקאית אידיאולוגית מהימין, אני כפוליטיקאית אידיאולוגית מהימין רוצה שתקום ממשלת ימין קודם כל, ובלי ימין חדש חזק לא תקום ממשלת ימין. הדרך להקים ממשלה, הדרך,
אתה רוצה לקחת שאלות מהקהל? בואו ניתן לה לחברת הכנסת אילת שקד להשיב על השאלה. באמת, אין לי בעיה גם לקחת שאלות מהקהל אם אתם רוצים, זה תלוי בו, הוא המפקד. אבל זמננו קצר, מה יהיה עם ה... שוב אני אומרת, הימין החדש זו מפלגה שבנט ואני עומדים ביחד בראשה, אנחנו רצים לבד, אני חושבת שזה חשוב, אני חושבת שיש קהל גדול, ימין חילוני, אידיאולוגי, ליברלי, ציונות דתית, שרוצים את המפלגה הזאת, סמוטריץ' שירוץ איתכם בסוף? תשמע, אני לא מדברת בשמו, אני אומרת שוב, יש קהל גדול שרוצה ותומך בנו ורוצה שנרוץ, אני חושבת שזו גם הדרך היחידה שנוכל להקים ממשלת ימין, ראינו כבר שממשלת אחדות לא כל כך מצליחים להקים, ואם יש אפשרות להקים ממשלת ימין, זו דרך ריצה של הימין החדש. השאלה האחרונה, אם ממשלת אחדות לא בטוח שאפשר להקים, השאלה אם אחרי הבחירות, אם מצב הגושים יהיה פחות או יותר אותו דבר, האם במצב כזה הגוש יתפרק ואתם אפילו תלכו לממשלה בראשות בני גנץ אם הוא יצליח להרכיב ממשלה? אני חושבת שאם הימין החדש תרוץ ואם אנחנו נצליח, תקום ממשלת ימין. היינו לא רחוקים מזה דרך אגב. אבל המספרים לא מסתדרים. בוא נחכה, יש עוד הרבה זמן. אתה יודע, בבחירות הכל עוד מתהפך 20 פעם, למדנו את זה כבר. אני חושבת שאם נדע בימין לא לאבד קולות, והריצה הזו שלנו לחוד ושל הימין התורני יותר ועמוק יותר לחוד מאפשרת לא לאבד קולות, אם לא נאבד קולות ואם אנשים במחנה הימין לא יהיו אדישים ויצאו ויצביעו, אנחנו ננצח. שאלה אחרונה, ילד שקד, כמפלגת הימין החדש, בכמה משפטים את האג'נדה הכלכלית שלכם, בכל אופן אנחנו בוועידת תחזיות של עיתון כלכליסט. טוב, אני חושבת שאנחנו המפלגה אולי... תלחמו נגד הוועדים? בין המפלגות היחידות שיש להם אג'נדה כלכלית מובהקת, כלכלה חופשית, ליברלית, אנחנו מפלגה היחידה שיש לה אומץ לצאת גם נגד ההסתדרות, בכל מפלגה אחרת להסתדרות יש מוקדי כוח גדולים, ולכן לפוליטיקאים אין אומץ לבקר את ההסתדרות, אז לנו יש... אנחנו נלחמים בשביל עסקים קטנים, עסקים בינוניים, הסרת רגולציה, הסרת חסמים, פתיחת שווקים ליבוא. אנחנו חושבים שכלכלת ישראל יכולה לפרוח ולסגשג עוד הרבה יותר ממה שהיא מסגשגת היום, אם רק נשחרר ממנה כמה כבלים. איילת שקד, יושבת ראש הימין החדש, תודה רבה לך. תודה רבה.